רובי ודבורי, קודם כל אנחנו מאוד מאוד שמחים להיות כאן איתכם בנסיבות המסמכות האלה. מזל טוב. תודה. תודה רבה רבה. לפני 7 חודשים בלבד פגשנו אותם בנסיבות אחרות לגמרי. הם עלו לשמיים כמו צדיקים גמורים. ראיון באמצע 7 על 2 מילדיהם שנספו בשריפה. אבל את הראיון הזה אנחנו כבר מקיימים היום במחלקת יולדות, כשהם חובקים שלישייה, 2 בנות ובן. ידענו מזה יום לפני השריפה. מהראיון? כן. וכבר בשעה שהודיעו לי על השריפה, מיד עלה לי משהו שאמרתי, כאילו, וואו, תודה לשם שיש לי עוד אחד בדרך. אלא שזמן קצר אחרי 7 הם מגלים שמדובר ביותר מעובר אחד. בסקירה כבר מתברר שגם יותר מ2. אמרנו לו שעוד לא ראו דופק, אנחנו דבר ראשון רוצים לדעת שיש דופק, אז הוא אמר לנו, אני רואה דופק אבל לא של 2, של 3. ואז הוא ממש ממש התחיל לבכות. הרופא. לאורך כל 7 חודשים האחרונים פשוט הרגשתי שזה מה שמחזיק אותי. הקדוש ברוך הוא יקדים רפואה למכה. שוב, רפואה. הרעיון היה חלק לגמרי, שהרגשנו שקיבלנו את זה פשוט עד הסוף משמיים. והרגשתי איך הילדים שומרים לי. ואפילו הייתי... סביב אפרת. כן. כל לילה, כשהלכתי לישון, הייתי אומרת להם, מתוקים, תשמרו לי על ההיריון. והרגשתי שהם השמירה שלי. וכל 7 החודשים האלה, זה עדיין בתוך השנה, יש איזה סדר בלב? או שהכל... שלב בלב שלנו גם עצב וגם שמחה. זאת אומרת, אני לא חושבת שזה יקטין את העצב. אבל הרגשתי כאילו הלב שלי מחולק, חצי שמח, מאוד מאוד. היום שבאנו לפגייה, אמרתי לרובי, אני מרגישה שהעצב זז לי קצת הצידה. אף אחד לא צילם אותם עוד. אי אפשר, הם בתוך אינקובטור, אי אפשר להוציא אותם. הם מחלקים את הקשב בין הפגייה לבית, שם מחכות 3 בנותיהם לפגוש את התוספת החדשה למשפחה. אבא, חברות שלה קנו לה מתנה. מה אתה אומר? חברות של הילד. גם השבעה הם קנו לה. מה הם כתבו לך, מאמי? איך זה היה לספר לשלושה גדולים? זה היה מאוד מרגש. הבטחנו להם שנספר להם ראשונים. והטלפון הראשון זה היה לבית ספר של הבנות. הם הגיבו בכזה חוסר אמון. התקשרתם באמצע יום לימודים? כן. להגיד להם על השלישייה? כן. והם הגיבו בכל כך, אני לא מאמינה ואני לא מאמינה ואיך זה יכול להיות. שזה הזכיר לי ממש את התגובה לשריפה, אבל ברוך השם מהצד השני, כאילו. והאמת שזה גם התגובה שלנו, כאילו עד עכשיו אנחנו לא מאמינים. וכל הזמן אני אומרת לרובי, אולי אנחנו בתוך חלום. וזה אותם משפטים שאמרתי לפני 7 חודשים, רק ברוך השם שעכשיו מכזה מקום שמח. אנחנו לא מבינים, אנחנו לא שואלים שאלות, ואנחנו יודעים שאם הוא עשה את זה, זה מה שאתה צריך לעשות. זה עבודה, זה לא טקסט שאתה אומר ואתה מרגיע את עצמך באותו רגע, אבל זה דבר שמחזק אותך, ועם זה אנחנו חיים. כשבאתי פה ללדת, שאלו אותי כמה ילדים יש לך, אני תמיד עונה 5. אני אומרת 2 למעלה, 3 פה, אבל הם שלי, הם עדיין שלי. אז עכשיו זה 8. עכשיו, ברוך השם. אני אומרת שאני אעמוד השבת ואדליק נרות. זה יהיה לי התרגשות מאוד מאוד גדולה. פתאום לעלות 5 נרות ועוד 2, לעלות ל-8. זה חלום שלא חשבתי שיהיה.